שלום חברים, בפעם הזאת ובפעמים הבאות נדבר בעזרת השם על כל מיני עצות שחשובות לכולנו להתחזק בעבודת השם. בעזרת השם, בשם השם נעשה ונצליח. היום נדבר בתור פתיחה למשהו שקשור לזמן המיוחד שאנחנו נמצאים בו. כידוע לכולם, אנחנו נמצאים בזמן של ספירת העומר, שהוא זמן מאוד מיוחד. זה איזשהו זמן ממוצע בין יציאת מצרים לקבלת התורה, שזה אומר בעצם שזה איזשהו תהליך של השתנות בין היציאה מהמהות הזאת של להיות עבדים, ועד להגיע למעמד הזה של להיות בני חורין שעומדים ומקבלים עליהם את עול מלכות שמיים באהבה ואומרים נעשה ונשמע. בעניין הזה של ספירת העומר רציתי לחלוק איתכם איזושהי תובנה מאוד יקרה וחשובה שרבי נתן מדבר עליה בליקוטי ההלכות. הרי יש המון כוונות בעניין של ספירת העומר. מה אנחנו אמורים לכוון, מה זה בכלל חסד שבחסד, גבורה שבחסד, תפארת שבחסד, אפשר המון לדבר על זה. אבל רבי נתן לוקח דבר אחד קטן והוא אומר, מה עיקר כוונת ספירת העומר בפשיטות? מה הכוונה שלנו כשאנחנו סופרים כל יום בפה מלא ואומרים היום כך וכך לעומר, אחר כך אומרים יהי רצון, שעל ידי ספירת העומר ספרתי יתוקן מה שפגמתי בספירה הפלונית, חסד שבחסד, גבורה שבחסד. רבי נתן מבאר את זה בצורה נפלאה, הוא אומר ככה, שעיקר הכוונה זה לדעת שימי האדם מנויים וספורים. מה זאת אומרת? לפעמים אנחנו חיים במין מימד זמן כזה ארטילאי, הזמן עובר, יום רודף יום, ואנחנו כאילו לא, אין משמעות מיוחדת לכל יחידת זמן שעוברת עלינו. אנחנו זורמים, מה שנקרא היום, היום אחד דברים שאוהבים לדבר עליהם זה זרימה. אנחנו זורמים עם הזמן, וממילא זה גורם לנו להתייחס לזמן כאל דבר שאין משמעות לזה שהוא עובר. זאת אומרת, יש לנו חלומות, יש לנו רצונות, יש לנו כיסופים להתחזק בעבודת השם, ואנחנו יודעים שזה יקרה מתישהו, וכאילו אין משמעות מיוחדת לאם זה יקרה היום או יקרה מחר. אומר רבי נתן שזה טעות, זה פשוט טעות גדולה. כל יום ויום מחיי האדם הוא מנוי וספור. זאת אומרת, יותר מזה, כל יום ויום יש לו מהות נפרדת. בלי להבין יותר מדי בקבלה, אבל אנחנו מבינים שחסד שבחסד זה לא כמו גבורה שבחסד. וכל שכן שזה לא כמו חסד שבגבורה או גבורה שבגבורה. זאת אומרת, כל יום יש לו מהות נפרדת, מיוחדת, שהיא רק שלו. כתוב בזוהר הקדוש שלט יומא דלט בטבעי, אין יום שאין בו טוב. זאת אומרת, בבריאת העולם הקדוש ברוך הוא אמר על כל יום ויום את המילה טוב. זאת אומרת שכל יום הוא משמעותי וחשוב, ויש בו איזה טוב מיוחד שגנוז בתוכו, ואנחנו, המשימה שלנו זה להגיע אל אותו הטוב. זאת אומרת, כתוב בזוהר ש... אלא דאית לגדר מלבר, יש איזושהי גדר מבחוץ שאנחנו צריכים להשכיל, לשבור אותה כדי להיכנס לאותו יום. אבל קודם כל, הידיעה הבסיסית, הראשונית, שכל יום ויום הוא מנוי וספור, יש לו, והוא מהות נפרדת בפני עצמו, ואין אפשרות פשוט לדחות מיום ליום. לא בגלל שזה איזה מין שיחת מוסר כזאת, אל תדחה מיום ליום, בגלל שאלווי ומחר תעשה את העבודה של מחר, שהיא עבודה אחרת לגמרי. אבל את העבודה של היום בטח אתה לא יכול לעשות מחר. הרי הקדוש כותב יותר מזה, הוא כותב דבר מדהים, שבעצם כל יום ויום הוא נברא. הוא נברא עם מהות מסוימת, והיום הזה הוא מכין את עצמו לפגישה איתנו. זאת אומרת, לפני 5776 ומשהו שנים, נברא יום, שמאז הוא עומד וממתין. דמיינו מה זה להמתין 5000 ומשהו שנה, ממתין לפגישה איתי, ואיתך, עם איציק, ועם משה, ועם יעקב, הוא ממתין לפגישה הזאת, ותחשבו איזה פספוס זה שהיום מחכה וממתין, ואתה פשוט, הוא ממתין 1,000 שנים, 2,000 שנה, 3,000, הזמן מתקרב, היום מתרגש, בוא נראה מה מוישי יעשה ביום הזה איתי. ופתאום מגיע, ומושיקו לא בא לו לקום בבוקר, מושיקו מרגיש שהיום הזה, יאללה, נתחיל מחר. איזה אכזבה נורא. בעזרת השם, בשיחה הבאה אנחנו נלמד איך לומדים לנצל כל יום ויום ומפיקים ממנו את המירב. בעזרת השם, נתראה.